אישה אחת שומעת את הבת שלה עושה ככה, עושה ככה, עושה פריצות, בר מינן, הולכת עם כל העולם. ובגלוי, קרא לה, והבעל שלה היא לא שמה לבעיה בבית, הוא שומע אותה. ביתי, תגידי לי, את נורמלית? מה את עושה? מה את עושה? תעשי פריצות, אבל שלא יראו אותך. הנה, אני אגלה לך על עצמי, על עצמי. התורה יש לי 10 ילדים, רק אחד מהם שלי, כולם מערים. והכל היה בשקט, אפילו אבא שלך לא יודע. הופה, הבעל שומע, אומר, וואו, הנה על אבא של הזאת, רק אחד שלי, אין בעיה, שתק, שם ריצ'רס סגר. רבותיי, יום אחד הוא הלך להיפטר מן העולם, כתב צבא, היה לו מלא כסף. אני מוריש את כל הכסף שלי לבן שלי, יש לו 10 בנים. הכסף שלי לבן שלי, מי זה הבן שלי? זה הבן שלך, זה הבן שלך. לבן שלי, הוא יודע שיש לו רק אחד. הבנים פותחים את הצבא, כסף שלי לבן שלי, שלי, אני הבן שלו, גם אני הבן שלו, ואתה, אני הבן שלו, ואתה, מה איתך? אני גם הבן שלו. 10, בן שלו, בן שלו, מה עושים? לא יודעים, אבל כתב לא לבנים, כתב בן שלי. מה עושים? לא יודעים מה לעשות. הלכו לרב. אמר להם הרב, הרב קלט התמונה. לכו מחר בבוקר, אני מצווה אתכם, קחו מקלות, תעמדו ליד הקבר של אבא שלכם, תדפקו עם כל הכוח. אבא! מי הבן שלך שהתכוונת לכסף? פעם! אבא! דפקו חזק! אל תפחדו, הוא יענה לכם. לאו טוב, הוא יענה, פרק אותו עד שיענה. הלכו לבית קברות, פעם! אבא! אבא! פעם! פעם! אבא! אבא! איזה אבא, איזה סבא, הוא נוחר. לא ענה. באו לרב, אומרים לו, הרב, הוא לישני אפר, זה נוחרי אפר, זה... לא שומע, לא עונה, לא יודע מה, אולי הוא בממתינה. מה הרב אומר? לנסות עוד פעם. אמר להם, תגידו לי, כולכם דפקתם על הקבר? אמרו לו, כן, כולנו, חוץ ממנו, הוא לא דפק. אמרו לו, הרב, בונה, למה לא דפקת על הקבר? אמרו לו, הרב, אני אדפוק על הקבר של אבא שלי של כסף? פו, על הכסף, זה אבא שלי. אמר, הנה, זה הבן שלו, תנו לו את הכסף. בן לא ידפוק בקבר של אבא שלו בשביל כסף. הבנתם? רבותיי, אף אחד לא מוכר את אבא שלו בשביל כסף. מי מוכר את הקדוש ברוך הוא בשביל כסף? אתה אומר לי, תהיו לי כסף, אני הולך לעבוד בשבת. תגיד לי, אתה רציני? אתה מוכר את אבא שלך בשביל כסף? הלא הוא אביך קנך, הוא עשך ויכוננך. אתה הולך למכור את השבת?